שלומי, מה אתה אומר, שלומי? תראה איזה שכונות אצלנו. כן, לא יאומן. איזה הוא היה מפקד ההגנה לירושלים. מה פנתה אותך תראה? איזה ציפורים במטה. היית חולה? לא שהייתה לי סדנה. היה סדנה, יוגה. לאן הם הולכים? יחד עם עוד חבר מהשרון, זה יעבוד גם. לא צריך, אני רואה שזה... לא. מזרחית למסילה, כי מערבית זה לים, לא? כן. יהודה לא הגיע? נולד ב-1905, נפטר ב-1905. אז זה הסיפור, שאבי לא היה לו זמן להתחתן. הוא התחתן בגיל 40. אחרי שהוא חזר ממלחמת העולם, מאלכסנדריה ב-1945, אני נולדתי ב-48, אחי ב-47, עוד אח ב-54 ואחותי פה ב-56. טוב, זה המצודה, אומרים שזה עוד מימי סוף הבית השני. לפני זה, זה התיכונה. כן. אומרים שפה יוסף בן מתתיהו בנה את זה כשהוא התכונן לכיבוש הרומאים, אבל זה העיקר זה הצלבנים, בערך במאה העשירית, 11 בנו את זה כמקום הכי גבוה באזור, לשמור מפני הכיבוש שחשוב לנו המוסלמי. אז זה המצודה. עכשיו, לנו כילדים, גן המצודה, שזה העתיקות פה, זה אתר עתיקות, אבל גן המצודה, אחרי השירותים שסוף סוף בונים שם, שיהיו עוד כמה חודשים, יש פתח ימינה, זה גן נפלא, יפהפה. לנו כילדים זה היה מקום שהיינו בורחים לבית ספר, זה המקום של המסיבות, בחורף שלג זה מקום נפלא, אז אחר כך אם יש מה אפשר לעלות, יש שם גם אנדרטה ללוחמי השחרור. עכשיו, אנחנו נרד מפה את האוטו ההוא שמאלה למטה, יש פה מעלה, קוראים לזה מעלה פטצור. פטצור, סבא של ראובן פטצור, שכותב בכל הארץ, מי שמכיר. הייתי קורא לזה ראש העיר לפני מלחמת השחרור, ראש הקהילה היהודית, וראש העיר אחרי קום המדינה. אבי באיזה שנתיים היה סגנו גם ראש העיר, אז פה זה מעלה פטצור, ואני גרתי. זאת אומרת, הלכתי לצבא והבית הזה למטה אנחנו נרד, ומשם נרד לעיר העתיקה, נרד את הבזיסקה, אז שם הזוז. עכשיו,
בכללית, צפת הייתה, וזה מה שחשוב פה, 10,000 ערבים. הערבים השתלטו פה, היה פה מוצב, היה קשה לכבוש, ונפלו פה הרבה לוחמי פלמ"ח. הם השתלטו על המבנים של המשטרה האנגלית, שאתם רואים פה, המבנים הקלאסיים של המשטרה, ואנחנו נראה למטה את היריות עליהם. וזה היה נס שהפלמ"ח הציל את צפת ולאסוף את הערבים ו2,000 יהודים. שני סיפורים פיקנטיים שלא תמצאו אותם בתקשורת, שאבא שלי טוען שהם נכונים, הוא סיפר לי. והסיפור הראשון, שהציבו מההגנה רופא בשם קומצ'נקו, אבא קומצ'נקו, ואז יחלק לשאול את פה במפקדה. עכשיו, פה בצפת שתדעו, הייתה מפקדה של אצ"ל, הגנה לח"י, יש פה גרעין גדול וחזק של אצ"ל, של משפחת פר, זה השיווק בטלפון. בצפת היה גרעין של אצ"ל, של משפחת... היה אשכולי או הילל... אשכולי, אותה נוראה, מגרש את כל הערבים, עד זקן דתת, ואני התפנתי כרופא שהכרתי את כולם, אבי הכיר את כל הערבים. כמו שאני אומר, אבי היה חבר של הערבים, לא הביא שום דבר, רק מה, אביב בלק, הוא אמר, אתה צריך לזהר, למה ישחטו אותך אם הם יוכלו, אבל חברים. אז הוא אמר לי שאשכולי אמר, אתה לא משאיר לו נכה, לא עיוור, לא שום, אתה רואה את הוואדי משם לבנון, לא רוצה לראות אחד אפילו. ובאמת בצפת לא נשאר אבי אחד. נשאר כפר עכברה, שאני לא יודע מה היו... עכברה לא, עכברה הם לא מפה. הם לא מפה, הם באו אחר. אומרים שהם חלק מהקורי סאסה. מסאסה? כן. הם לא היו פה, הם באו מסאסה אחר כך, כל הפרשיות שהקורי קרידו. אז זה הסיפור על צפת, ואנחנו נרד למטה ונתחיל לראות... גירוש כזה יום עשו בטבריה, גם לא נשאר. גם בטבריה. גם בבית שאן. שבועיים אחרי הקרבות הם עוד היו שם, ואז אמרו להם, מוסלמים לירדן. בעיקרון, אני מבינה את כל אבל אני לא חותרת אליו. הייתי לבדוק שזה עוזר. כן, בחרנו את זה. אני בטח את כל הבניין שלא תהיה לבד את אפרופו דייל שלם, אותו חבר, שנסע איתי לבית חולים לראות בצפת, זה בן כיתה שלי, ששבת לקחתי אותו לנסוע לעפולה, אמרתי לו בוא נראה מה מורכב, בטוח שלא יקום, כי אני... הוא נהיה צלם קולנוע. חלקים כמובן נבנו אחרי מלחמת השחרור, אבל זה היה הגבול של היהודים, של הרוב היהודי. למטה זה הלך קצת יותר, אבל פה, במרכז העיר, זה הבית שלי, תכף אני אספר איך הוא הגיע הנה, כי הוא לא היה. זה המשטרה הבריטית, ואיפה ניגשת דוידקה. הדוידקה עצמה, המפורסמת, שהייתה עושה המון רעש והדריכה את הערבים לפי אגדות, הייתה מוצבת אחרי מלון פה באיזה מקום, והייתה יורה לכיוון הערבים לשם ומעבר למצודה, והם נבהלו וברחו לפי אגדות. אז יוציבו אותה שם, אנחנו תכף ניגש לשם. אבל כשאבי חזר ממלחמת העולם השנייה ונגמרה מלחמת השחרור, אנחנו נראה את הבית שאני נולדתי שם, זה היה עם ההורים שלו, והוא החליט לבנות בית לעצמו. ופה, בגלל שזה היה בשטח ההפקר, היה בניין של הכנסייה הסקוטית, שקשור למלון הסקוטי בטבריה, שהיה בית חולים סקוטי, שאבי הכיר את הרופאים שם, את ההנהלה שם, בשנות המדינה, לפני קום המדינה, וזה נהרס במלחמה, והיה פה ערימת אבנים, ואבי קנה מהם את המגרש, והחליט שהוא בונה פה את ביתנו, מה שנקרא, ואני נכנסתי לגור פה, עברנו מהבית שנהיה אחר כך, בערך כשהייתי בן 12, אבל הסיפור המדהים, שזו הייתה ערימת אבנים לא מסודרות כמו זה שאתם רואים מסוטטות. אבי לקח
שני ערבים מרמה, שישבו פה איפה שהמכונית, קצת פנימה, ישב ערבי, לקח אבן, סיפט אותה במדויק, והערבי השני לקח ובנה, שורה שנים. עכשיו, אני הייתי הולך לבית ספר, מהבית שאנחנו נהיה שם בסוף, פה, עד הבית ספר שלי שהיה בקצה השני של העיר, וכל הזמן הייתי שואל את עצמי כשאני אחזור, וזה, איזה שורה הגיעו. זה היה מחזה מדהים. עוד שורה. והוא הסטת כל פעם עלה, כי כל הרסיסים של האבנים, ואני חושב שהם היו פה איזה 15 שנה שני הערבים האלה ובנו את הבית. כשהגענו לקומה שנייה, עברנו לגור, ואז הוא המשיך לבנות. אמרתי לו, מה אתה בונה, למה, למי, בשבילו צפת זה היה פריז. בשורה יציל רק המוות. בנה, אז עשה פה חדרים, מלון, שטויות, חנויות. עכשיו באיזשהו שלב, החנויות הוא הזכיר, כמו שסיפרתי פה, היה פעם עילית, כמו שסיפרתי קודם, אבל פה היה בית מרקחת, כי לא, הבית מרקחת היחידי שהיה בצפת בזמן מלחמת השחרור היה בעיר עתיקה והוא נסגר אחרי המלחמה. כרופא הוא הרגיש שאין בית מרקחת, זה דבר נורא לחולים. היה בית חולים גדול, אבל לא היה בית מרקחת פרטי. הוא אמר, אני אפתח בית מרקחת, והוא לא ידע לאיזה צרה הוא נכנס. למה? כי הוא חשב שהוא לא בדק בדיוק שרופא לא יכול לפתוח בית מרקחת אלא רוקח. ואני לא יודעת יודעים, אבל לפני העלייה הרוסית לא היו רוקחים בארץ. זה היה מקצוע קשה מאוד להשיג, זה היה לנו צרות צורות, היו סוגרים לנו את בית מרקחת כי לא היה רופא וכן היה רוקח וכן היה רוקח. עד שהוא מצא מישהו ברמה, רוקח, פריד, ידיד, היה פה שנים, שאבי נפטר, מכרתי לו את הבית מרקחת, שלא יספרו לכם סיפורים על ערבים בצפת. בימים האלה שיש להם צרות, אין לו שום צרות, הוא מנהל את הבית מרקחת הזה שלו. היה רוקח ברמה, בחור נחמד, יושב פה בפנים בטח. וזהו, והבית נמכר אחרי שאבי נפטר, כי אמי חזרה לטבריה, שהיא טבריאנית, ואחרי זה בתי אבות, היא נפטרה לפני חצי שנה בת 90. אז זה הסיפור על הבית הזה. עכשיו נלך למרכז הכבוד הכי קשה שהיה מלחמת השחרור, על יד הדוידקה. בגלל הערבים, כשהאנגלים עזבו את הבניינים האלה של המשטרה, הערבים השתלטו עליהם, והיו קרבות של הפלמ"ח קשים מאוד, אנחנו רואים את היריות פה, השאירו את זה כמונומנט, את הבניין הזה, אבל יש גם בניין מצד שמאל שתכף נראה, וזה היה מחובר, עשו פה כביש וכו', אבל פה היו קרבות קשים מאוד, ממש בימים האלה, ב-48, בתחילת מאי, שב-9 למאי נדמה לי שחררה צפת סופית. אבל זה היו הימים האלה שהיו קרבות קשים מאוד, ויש פה, אתם רואים כילד אני זוכר את האנדרטה הקטנה הזאת שצמודה לכל השמות של הנופלים. זה כילדים, אני זוכר שתמיד הרשים אותנו. זה נפל פה, הוא נפל שם, כולם בחורים צעירים. בואו נרד למטה, נראה על יד הדוידקה. בלילה בחצור, אף אחד לא רואה, באנו הנה, אבי טיפל לנו ברגליים, אכלנו טוב, ואבי החזיר אותנו לחצור. איך שיורדים מהאוטו, יוני תופס אותנו. סמל יוני אומר, מחר בבוקר נסגר, אתם עפים מהסיירת. הוא היה עושה את זה, קורא את האחרת. אבל אז מופיע הקצין שלנו שהיה אז יוני השני, מה שמו היה? יוני לוי. הסגן יוני לוי, בחור כערב. לא יודע מה הוא נתן לנו, שריטק, אמר עזבו. אז זה הסיפור. אז פה שמעון ויוסי ואני טופלנו רק בזמן הכול. הדברים מתחילים להתקנות לאט. יוסי, איפה אתה יוסי? שמעון אני מאמין, אבל יוסי? שלם תחתיי מקצרין, צפתי, ותיק, איש הנדסה קרבית. הוא מהנדס שבנה את חוות רוח בקונטרה, שם מול קונטרה הגדולה הזאת. הוא תכנן, הוא עשה. ואז הוא בא ברעיון, פה זה אומנם חשמל, אבל הוא בא ברעיון לעשות דבר כזה בגליל, אני חושב, על כל מקום להסביר עם אנרגיית שמש שאפשר להפעיל את זה, ותשמעו אותו בקולו. אח שלו, שמחה זעירה, במחזור של רון בן ישי, היה בזמן מלחמת יום הכיפורים, באיזה לימודי תואר שני בגרמניה עם משפחה וילדים. עלה למטוס, הלך למלחמה, עלה על זחלם ברמה ונעלם. זאת אומרת, לא ידעו ממנו, מצאו אותו אחר כך, רון בן ישי מצא. לאח שלו. אז זה קולו אבי זעירה, הוא עשה את כל הרעיון הזה והוא מספר את הסיפור.
שלום וברוכים הבאים לצפת. אתם נמצאים מול הדוידקה שהוצבה כאן על מנת להנציח את גבורתם של תושבי צפת ומגיניה במלחמת השחרור. במהלך 6 חודשים, מהחלטת החלוקה של האו"ם בכ"ט בנובמבר 1947 ועד כיבוש העיר על ידי כוחות הפלמ"ח, ניהלה הקהילה היהודית בצפת מאבק קיומי קשה וניצחה בו. כבר בתחילת המאה ה-20 ידעה הקהילה בצפת קשיים שהלכו וגברו עם השנים. אני אומר לו, אבא שלי לא אמר לי ידעו על אבו מאזן, כי כשאבי נפטר אבו מאזן לא היה ידוע. אבל הבחור הזה היה בן כיתה שלו, הוא אומר, היה איתי בכיתה, אבא שלך כל הזמן טיפל בו, הוא היה בן 13 עד שפרחו ב-48. 13. אבל היה אחד שמת מסרטן בתימן, אבי החבר. אבא שלי טיפל בו, סיפר לי, אז. טוב. שלומי, רגע, אני רוצה לספר משהו על הגורלם של ערביי צפת. הזדמן לי במלחמת שלום הגליל להיות בין אלו שסרקו את מחנה עין אל-חילווה ליד צידון. והסתבר שהמחנה הזה בנוי מרבעים של, לא של צפת, אלא של כפרים בגליל. זאת אומרת, הפליטים שהגיעו לעין אל-חילווה, זה מחנה עם 30,000, אז היו שם 30,000 תושבים, הקימו רבעים, והיה גם רובע של אנשי צפת. זאת אומרת, חלק מהאנשים האלו הגיעו והקימו רובע של אנשי צפת, ושם דרך אגב הם שמרו על הזהות שלהם, ויצא לי שם להיפגש עם איזה זוג נערות, דיברנו אותם בערבית, וכששאלתי אותם איפה הם נולדו, הם אמרו לי, אנחנו נולדנו בדיר אל-אסד. אז אני אומר להם, אבל דיר אל-אסד זה בישראל. אומרים לי, לא, אנחנו נולדנו בפלסטין בדיר אל-אסד, וזה מדובר על כאלה שבטח סבא שלהם היה ילד שיצא. זה סיפור על השמירת המורשת של הפלסטינאים שמתקיימת עדיין בלבנון במלוא עוזה. אני לא יודע הרבה על זה, חוץ מזה שאני שומע כל פעם על בוא אבו מאזן וכו'. ויש עוד סיפור על אבו מאזן, שביילין לקח יוזמה לפני כמה שנים ואמר לו בוא ניקח אותך לבית שלך. אבל הוא לא ידע שהבית שלו היום זה סניף הליכוד. ולמטה מי שיורד בגשר, למטה אתם מגיעים את הגשר בסוף רחוב ירושלים ימינה. ואז ביילין קיבל טלפון מהבחור הזה שאני פגשתי לו ואמר לו, אתה רק מתקרב לעיר, אנחנו הורגים אותך. שלא תעיז בפתח. אז זה הסיפור שאומרים שאבו מאזן, לקחו אותו בסוף ב-12 בלילה, שאף אחד לא שם לב, והוא עבר עם איזה מרצדס על יד הבית שלו, איפשהו בעיר העתיקה. טוב, אנחנו עכשיו נראה במורד של המדרגות שזה היה התפר בין הרובע היהודי לרובע הערבי עד למטה לבית של סבא שלי שהתנחלו עליו ב-29. רק נבנים את זה במקום. לילות כנען לא היה פה? טוב. הנה, כן, היה פה. איפה? איפה בלילות? שמו לו אמר. למה לא אמר כמו? מי לא אמר? שלומי, כן. זה היה הבית. הסיפור הוא כזה, אבא שלי ב-29 באוגוסט היה בן 24 בערך, היה סטודנט בחופשה מאוניברסיטת ביירות לרפואה, היה פה בחופשה. אני פה קופץ לסיפור שסיפרה לי דודה שלי. עכשיו, אחותו, בת 12, סיפרה לי אחר כך, בניו יורק הייתה, היא סיפרה לי שהיא הלכה לשם המסגד, היה שוק, הכל היה בסדר, ערבים ויהודים קצת. חיו נפלא, ונדמה לי שכמה ימים לפני כן התחילו הפרעות בחברון, ואז התחילו השמועות. אבל יהודי צפת לא חלמו שזה יקרה, מה שהיה בחברון. והיא אמרה לי שהיא הייתה בת 12 והיא באה